יכול, מה נכון, מה לא נכון, ולחשים מה הם חושבים, ושוטפים מה הם מוצאים, איך עשו כמה מותר, אם אפשר או אי אפשר. תעשי ותלכי, תלמדי, ותראי איך ברגע, ברגע כובשי את העולם, תצרכי, תשתקי, רק תבואי, בואי חזרי אליי. שהוא זה שמראה את האמת, מה לקחת, מה לתת. ואם אתה שומע, אולי אתה יודע איך ממשיכים מכאן. תעשי ותלכי, תלמדי, ותראי איך ברגע, ברגע כובשי את העולם, תצרכי, תשתקי, רק תבואי, בואי חזרי אליי. תעשי ותלכי, תלמדי, ותראי איך ברגע, ברגע כובשי את העולם, תצרכי, תשתקי, רק תבואי. Thank you.